שלום חברים, וזה עוד סרטון לערוץ שלי. היום אני רוצה שוב לעשות את הסרטון עם חבר שלי באותו מקום שהעליתי פעם קודמת, והפעם הוא יעשה סרטון על קפוארה. טוב, אני היום עושה סרטון על קפוארה. כדאי לכם להירשם לחוג, ובואו נתחיל. טוב, אז רציתי פשוט לדבר איתכם על קפוארה. זה חוג ממש טוב. זה מלמד אתכם להגן על עצמכם, והגנה עצמית וזה תרגילים. מי שאוהב מכות זה מכות. טוב, ויאללה ביי. חכה, אתה יכול להגיד להם גם איפה החוג? יש כמה חוגים. יש חוג אחד עם רפוסה, עם קרן. הוא המדריך בבית ספיר בכפר סבא. טוב, עכשיו באמת ביי. ביי.